יולי 2014. בעקבות ירי רקטי כבד מרצועת עזה לשטחי ישראל, מתחיל מבצע צוק איתן. צהל יוצא להפצצות כבדות בעזה מהאוויר ומהיבשה. ארגוני הטרור ממשיכים לירות על האוכלוסייה האזרחית בישראל. בית החולים סורוקה בבאר שבע נמצא תחת ירי וחלקים ממנו אינם ממוגנים. לכן נדרש מבצע מזורז ויעיל כדי להעביר מטופלים ממחלקות לא ממוגנות לאזורים ממוגני ירי רקטות. בין השאר הועברו בלילה הראשון להסלמה יותר מ-50 פגים וילודים לאזור ממוגן במרכז סבן למיילדות, כדי שיוכלו להמשיך לגדול ולהתפתח בבריאות ובביטחון. בהמשך המבצע נכנסים חיילים רבים לתוך רצועת עזה כדי להילחם בפעילי הטרור. הקרבות גובים מחיר של הרוגים ופצועים. ועד מהרה מתחיל מנחת המסוקים של המרכז הרפואי סורוקה לקלוט עשרות נחיתות חירום של מסוקים, ובהם חיילים שזקוקים לטיפול דחוף במערך מציל החיים של המרכז הרפואי. הצוותים בבית החולים סורוקה בבאר שבע עובדים סביב השעון בתנאי כוננות מקסימליים. במשך ימי מבצע צוק איתן הוכיח שוב המרכז הרפואי סורוקה שהוא משמש כחיפת הברזל הרפואית של הנגב ושל החזית, גם בימי שגרה וכמובן בתקופת חירום. יותר מ-1,000 נפגעים טופלו בבית החולים, רובם חיילים אבל גם אזרחים שנפגעו מהירי. חדרי הניתוח עבדו ללא הפסק, וכך גם היחידה לטיפול נמרץ, חדר הטראומה, המיון, מערך הדימות, המעבדות והמערך הלוגיסטי. אנחנו במרכז הרפואי סורוקה כבר התנסינו בפעילות רפואית בתנאים של מתח ביטחוני. אבל בתקופת צוק איתן נדרש מאיתנו הרבה יותר, ותיקי בית החולים נזכרו במלחמת יום הכיפורים. התחושה שלנו הייתה שאנחנו נלחמים למען החיילים, והחיילים נלחמים למען כל תושבי ישראל. העובדים שלנו נתנו לא רק את הטיפול הרפואי הטוב ביותר, אלא את כל הלב, ומתוך מחויבות מאוד גדולה. הם עבדו מסביב לשעון, למרות שרבים מהם גרים בעצמם ביישובים שהיו תחת אש. למען האמת, היו פעמים שהייתי חייב להזכיר להם ללכת הביתה. אתם מוסיפים על המקור? מוסיפים. כמה? יותר מסוים. פצוע ראש, נשאר מוקדם, מסוק בדרך, 10 דקות לפיתה. ואני הייתי כאן כל הזמן, ולא שמתם לב. אני הייתי כאן, ידיים על שולחן. עובדי המרכז הרפואי פעלו בתנאים של עומס מקצועי ורגשי כבד. בנוסף לכך, רבים מהם דאגו לבני המשפחה שהיו חשופים לירי רקטות בבית. כדי להקל עליהם, פתח המרכז הרפואי מרכזי פעילות מיוחדים, ומאות ילדים נהנו שם מתעסוקה בסביבה בטוחה. כך יכלו הצוותים להתמסר לעבודה המקצועית בלב שקט. משפחותיהם של הפצועים הרגישו שיקיריהם נמצאים בידיים טובות. התקשורת ליוותה את המרכז הרפואי באופן קבוע. אחד הגיבורים שמשכו תשומת לב היה מפקד חטיבת גולני, אלוף משנה רסן עליאן. הוא השתתף עם חייליו בקרב קשה ונפצע. לאחר שיפור במצבו ביקש להשתחרר ומיהר לחזור לחיילים כדי להשלים את המשימה. חייל צהל כסהון בן סיאן נהרג בקרב עם מחבלים. כעבור 10 ימים ילדה במרכז סבן למיילדות בסורוקה, אשתו גלה איתו את ביתם. כשהיא חובקת את התינוקת, אמרה גלה איתו, אני אספר לה שאבא שלה היה גיבור. סמל יהודה הישראלי נפצע קשה בראשו בקרב ברפיח. בזמן שהיה מורדם ומונשם, ילדה אשתו רבקה את בנם הבכור. המשפחה ביקשה שגם יהודה יהיה נוכח בברית. צוות בית החולים סורוקה התגייס להעביר את מיטתו לאולם שבו התקיים הטקס. כך, כאשר הוא עדיין מורדם, השתתף יהודה באירוע המרגש, וכל הנוכחים שסמכו על הברית התפללו שהאב הטרי יחזור מהר להכרה. אוהד בן ישי, לוחם אגוז, נפצע קשה מאוד בראשו והיה בסכנת מוות מיידית. הגענו והובלנו למחלקה לטיפול נמרץ, ו... בעצם ביקשו מאיתנו לזהות את הפצוע שעליו מדבקה אלמוני. הוא נראה באמת אלמוני, הוא לא נראה משהו שאני מכיר, משהו שגידלתי אותו, הוא לא נראה אוהד.
הוא עבר שני ניתוחי ראש מורכבים, ובמשך ימים ארוכים היה מחוסר הכרה. בעקבות הטיפול חל שיפור משמעותי במצבו של אוהד, והוא הועבר למחלקת השיקום. צוותי היחידה לטיפול נמרץ והמחלקה לנוירוכירורגיה נפרדו ממנו בהתרגשות גדולה. אני פשוט לא יודעת מאיפה להתחיל להודות, ממי להתחיל להודות. זה בדיוק המקום שהחזיר את אוהד מעולם אחר אל עולם החיים. תדע שיש מי ששומר. מפקד סיירת אגוז, שלא ניתן לחשוף את תמונתו, נפצע קשה במהלך הלחימה. הוא הובהה לבית החולים כשהוא מתנדנד בין חיים ומוות. טיפול מיוחד שקיבל בסורוקה לתיקון כלי הדם הקרוע באמצעות צינטור הציל את חייו. הצוות הרפואי קיבל שבחים מקולגות ברחבי הארץ על המקצועיות הגבוהה. המרכז הרפואי התמודד בהצלחה גם עם משימה שונה לגמרי, גלים של אהבה ותמיכה. המוני תושבי ישראל באו לבקר את החיילים המאושפזים, הביאו להם עוגות ומתנות. מאות ילדים כתבו מכתבי תמיכה ושלחו ציורים. אומנים ומוזיקאים ניגנו ליד המיטות. כולם התגלו כאן בצורה היפה ביותר, החיילים הפצועים שרצו לחזור וללחם לצד חבריהם. הצוותים המסורים שלנו והמוני בית ישראל, מהנשיא וראש הממשלה ועד תושבים מן השורה, כולם הגיעו הנה כדי לתמוך בלוחמים. זה היה באמת מאוד מרגש. את הגשם תדרבה איתו ומעדיף בזר לנו פרחים. אני מקווה שנחזור במהרה לרגיעה ונוכל להתמקד בטיפול הרפואי הכולל בתושבי הנגב. אך יחד עם זה, אנחנו בטוחים שברגע שיהיה צורך בכך, נוכל להתגייס בצורה הטובה ביותר לכל מצב חירום. נתן לנו לשוב ולראות אותו יותר מזה.